מה המטרה של המפגש הזה היום? מטרת רכיבה זה קודם כל ליצור חוויה כיפית לאנשים, להכיר את השכונה בת גלים, ועל הדרך גם לקדם את הרכיבה על אופניים בעיר. אנחנו רוצים בעצם להציג לתושבים אופציה אחרת, אנחנו עושים את זה באופן חווייתי, יש גם הזכרת אופניים למי שרוצה להיכנס באופן חדש לתחום. וחוץ מזה אנחנו עובדים מול העירייה, אנחנו רוצים שיסלולו שבילי אופניים, רוצים שיאפשרו העלאת אופניים לאמצעי התחבורה הציבורית, כמו שאגב אפשר כבר בקרמלית מזה כ-5 שנים. אנחנו רוצים לעודד מתקני חנייה לאופניים. בקיצור, יש הרבה עבודה שאפשר לעשות וצריך לעשות, ואנחנו בדרך. היום אנחנו פה בבת גלים. מה המסלול השני הבא? המסלול הבא יהיה בשכונת הדר. אנחנו נעבור שם באתרים שאנחנו מכירים ולא מכירים. לקחת אחד הבניינים הנמוכים ולהוסיף לו מאחורה בנייה מאוד גדולה, מאוד מגושמת, שלא מתאימה לסגנון השכונה. העירייה מתנגדת וסיפור משפטי, אבל הוא מייצג את מה שקורה לשכונה הזאת. היי גיא, ספר לנו קצת מה אנחנו הולכים לחוות היום. אז היום אנחנו מתחילים בצנוע, סיור קצר ולעניין בשכונת בת גלים. המסלול לא ארוך, אבל מלא תוכן, כי השכונה היא שכונה מרתקת, והיא נמצאת במיקום מאוד אסטרטגי בחיפה, במפגש בין הכרמל לים. ונעשה איזשהו שילוב של רכיבה, מפגש וכירות עם השכונה והעיר. אנחנו נראה את הבתים המיוחדים של השכונה, שהם שילוב בין סגנון בינלאומי לסגנון האקלקטי, הלקטני והמקומי. נדבר קצת על המפגש בין השכונה, בין ההר לים, נכיר את החופים המיוחדים שלה, נטייל בטיילת החדשה באזור החוף השקט, נכיר את המנזרים הקרמליטים ליד בית חולים רמב״ם, ועוד ועוד.